כן. עובד? עובד. יפה. אני מזכיר לך, אתה לא מנגן הצידה ולא מנגן למטה, אתה מנגן באלכסון, ואתה מנגן בצורה כזאת זה איפה שהאצבע נמצאת. לא זה, אוקיי. לא פה, אלא פה. שבכל רגע נתון אתה יכול לעזוב את שאר האצבעות, וזה נמצא מהצד השני של המקל. אתה עוטף את האצבעות לא ככה, אלא ככה, כולל הזרת. ואז כשאתה מנגן, אתה מנגן במרכז התוף, וכשאתה נותן מכה, אז המקל קופץ למעלה עם ההחזר, ולא עושה את זה. ואז מרים, לא משאיר אותו על התוף, אלא ישר... בסדר? האצבעות נוגעות במקל, אבל הן לא אוטמות אותו. אוקיי. הכל משוחרר, כל השירים משוחררים.